הבחירות הולכות ומתקרבות, ואם אתם לא בטוחים או עדיין מתלבטים במי להצביע, אז אני הולך כעת לסקור את הדברים בצורה ברורה ומקיפה, מנקודת מבט ניטרלית ועובדתית. יש האומרים שפוליטיקאים כולם אותו הדבר. האם אכן כך? האם יש חשיבות יתרה על מפלגה שנבחרה או מועמד שנבחר לכהן כראש ממשלה על ידי הציבור? בהחלט כן. במיוחד עבור ישראל. המועמד הלא נכון יכול להחריב אסון על מדינתנו, וגם במדינות אחרות ראינו כבר מה יכול לקרות שהמפלגות הלא נכונות עולות לשלטון. לא בטוח שרוב הציבור מבין עבור מה הוא בוחר ומדוע הוא עושה זאת, מידע מוטה, הרגשת קיפוח והשפעת העדר, כל אלו יכולים להוביל להחלטה ציבורית כושלת, אפילו שזה נוגד את האינטרסים הלאומיים של ציבור הבוחרים עצמו. אז אותי וגם אתכם לא אמור לעניין פוליטיקאי או מפלגה ספציפית כאשר אתם הולכים לבחור. צריך לעניין אתכם בראש סדר העדיפויות האינטרסים של מדינת ישראל ובווידאו זה אני אציג את הדברים שהם לדעתי החשובים והמשמעותיים ביותר לכל אזרח במדינתנו. לדבר הזה לא מגיעים על ידי בחירה במישהו אחד או במפלגה אחת, צריך שיתוף פעולה שיוביל לכך. ודבר כזה לא נעשה רק על ידי הצבעה בבחירות, אלא על ידי כך שתושבי המדינה יבינו מהי האידיאולוגיה הנכונה אליה צריכים לחתור עבור מדינתם. זהו כוחה של מדינה. אני לא פוליטיקאי, ואני גם לא עורך דין של העולם. אני בסך הכל אדם פשוט ואזרח מודאג, שדואג למדינתו ולביטחון התושבים שלה. זו אמורה להיות מטרה משותפת לכל תושבי המדינה, יהודים, נוצרים ומוסלמים לחיות יחד בכבוד תוך דאגה לאחר. יוקר המחיה אחד הטענות העיקריות הנשמעות היא על יוקר המחיה ומשבר הדיור. ישנם פוליטיקאים צעירים שבחרו ללכת על הטענות האלו ולמקד את המצע שלהם באמירה שיש בידם את הפתרון אבל מבלי להציג תוכנית ריאלית והגיונית כיצד יעשו זאת. אותם פוליטיקאים צעירים אמרו כי לא אכפת להם לאיזו מפלגה יחברו, ימין או שמאל, להם אכפת רק מיוקר המחיה וכיצד להגיע לדירה. אין להם אידיאולוגיה ומזה לא מגיעים לשום מקום. לא שאני מנסה להצדיק את יוקר המחיה, כי גם אני סובל מזה. אבל כאזרח שמודאג למדינתו ולעתיד גורלם של היהודים בעולם, יוקר המחיה לא אמור להיות בראש סדר העדיפויות של הציבור. אפשר להשוות את יוקר המחיה למגפת הקורונה. זה דבר שמשפיע על כולם. במיוחד כשהמדינות קשורות אחת בשנייה. לכל מדינה יש את יחסי התלות עם מדינות אחרות. זה דבר שמתפשט בכל העולם בגלל התייקרות של משאבים עקב מלחמות, מגפות וגורמים אחרים. גם אם מדובר במשבר עולמי, אז זה לא בהכרח הבעיה המקומית במדינת ישראל. אמר אהרון דוד גורדון, ארץ נקנית בחיים עליה, בעבודה וביצירה. פתיחת מכסה היבוא היא לא הדרך להתמודד עם יוקר המחיה. זהו לא הפתרון לטווח הרחוק, וזה יוצר בעיה של הסתמכות על מדינות אחרות כדי לספק לנו משאבי קיום בסיסיים, וזה גם גורע מהעצמאות המדינית והלאומית של מדינת ישראל, במקום לפתח את החקלאות המקומית בייבוא אנו מפתחים את זו של מדינות אחרות. הדבר הנכון לעשות הוא ליצור תעשיות מקומיות בכל תחום אפשרי ובמיוחד בתחום המזון והחקלאות. רשתות המרכונים הגדולות יצרו לעצמם מותגים פרטיים של מוצרי מזון שונים אבל רובם אם תבדקו מיוצרים בחו"ל. במקום להשקיע את המשאבים שלהם במשקים ובתעשייה הישראלית. זו גם יכולה להיות בעיה אם יהיה מצב בו יהיה מונופול בשליטה של החברות הגדולות במשק. צריך תוכנית של חיזוק המשקים הבינוניים והקטנים וליצור תחרות מקומית ביניהם ולא שליטה בידי בעלי ההון אחדים. במקום לייבא אנחנו צריכים לייצא. מבחינה גיאוגרפית התברכנו בארץ נהדרת, בעלת חקלאות מגוונת ואני חושב שאפשר, רצוי ואף חשוב מאוד לפתח זאת עבור עתידה הכלכלי והעצמאי של מדינת ישראל. אלו דברי חוכמה. אני אישית מאמין שרוב רובו של יוקר המחיה שאנשים מתלוננים עליו הוא עקב תרבות הצריכה והאשליה לרמת החיים להם זקוקים. עוד דירה, עוד רכב, עוד תיקים, עוד בגדים, עוד נעליים ודווקא אני חושב שהם לא תופעות הלוואי של הקפיטליזם. יש הסוברים כי הרבהת הצריכה מובילה לאיכות חיים גבוהה יותר וכיוון זה במיוחד אפשר לראות על ידי נשיאים אמריקאים כמו ג'ורג' בוש שדחף לזה לאחר אירועי 11 בספטמבר. הליכוד הציע תוכנית כלכלית להורדת יוקר המחיה הכוללת חינוך חינם 0-3, עד הבטחה להוריד את מחירי החשמל, המים והדלק. נראה שזו ההצעה הכי ריאלית לנושא מבין מצעי כל המפלגות האחרות. משבר הדיור זה מאוד טבעי שמחירי הנדל"ן ילכו ויתייקרו כמו בכל מקום אחר בעולם. אתם יכולים להוסיף לזה גם שמדינת ישראל היא מדינה מאוד קטנה יחסית מבחינה גיאוגרפית. אין לנו הרבה שטחים גדולים כמו למדינות אחרות. ובנוסף לזה האוכלוסייה הולכת וגדלה. יש הטענוג כי רוב הקרקעות הן בידי המדינה וקרן קיימת לישראל. נכון, רובם בידי הרשות למקרקעי ישראל. וטוב שכך, הקרקעות צריכות להיות בידי המדינה ולא צריך למהר לנצל שטחים בטוחים ולגרום לנזק אקולוגי לסביבות הטבעיות שנותרו. ומעבר לזה, לבעיה הדמוגרפית שזה יכול לגרום, זה יכול להוות סיכון דמוגרפי למדינת ישראל, אבל אנחנו לא נדבר על זה עכשיו. מה שכן ניתן לעשות בנוגע למשבר הדיור הוא להחזיר את מס ריבוי הדירות, כפי שנקרא מס דירה שלישית. אין סיבה שלכל אדם בישראל יהיה יתרון בלהחזיק מספר דירות להשקעה. זו אחת הסיבות העיקריות למחסור בדיור. זה דבר שמשפיע גם על מחירי הזכירות. השר משה כחלון הוא זה שיזם את המס, ומשום מה החליטו לבטלו, בית המשפט החליט לבטלו. אז בזה אתם צריכים להתמקד. מדוע לא קיים מיסוי על דירה שלישית? זו הבעיה העיקרית של משבר הדיור. לא הגיוני שאנשים יתלוננו על יוקר המחיה, ומצד שני יחזיקו דירה נוספת או מספר דירות למטרות השקעה. החוק הזה הוגן וראוי, כי גם הוא לא מגביל אה, או מונע החזקה של שלושה דירות או יותר, הוא מאפשר זאת, אבל הוא הופך את זה ל... לא כדאי עבור המשקיע ובכך מתמרץ אותם למכור ול... ולפנות את אותם הדירות עבור מי שאין בבעלותם דירה כלל. לא מעט אנשים יכולים למכור את הדירה השלישית וגם את השנייה, לממש את המיליונים שלהם ופחות להתלונן על תופעות הלוואי של תרבות הצריכה בה הם לוקחים חלק. אין מפלגה שמציעה פתרון מהיר ויעיל בדרך כפי זו שאני הצגתי Eh, כחלק מהתוכנית הכלכלית שהציגה הליכוד בראשות בנימין נתניהו נכללה גם בלימת עליות המחירים בשוק הדיור אך לא ברור כיצד הם הולכים לעשות זאת. תחבורה ציבורית בשבת זוהי לא רק שאלה דתית אלא שאלה פילוסופית מהו יום השבת? מדוע בכל המדינות האחרות בעולם יש יום מנוחה שהוא בדרך כלל יום ראשון בשבוע eh, לרוב במדינות הנוצריות ומה הוא מסמל? מדוע לא עובדים בכל השבוע? לידיעתכם, ההשראה ליום המנוחה בשבוע מגיעה מהיהדות ואומצה על ידי מדינות אחרות בעולם. זהו לא דבר שקיבל השראה מזרם סוציאליסטי כפי שנהוג לחשוב, משמע לא עשו זאת כדי לדאוג לרווחת העובדים. זה לא המקור לזה. אני רואה בכך שתי גישות שונות. הגישה הראשונה שיש לכבד את יום השבת ולחדול מלקיים תחבורה ציבורית פעילה, איסור על פתיחת עסקים ואיסור על העסקת עובדים ביום זה, כפי שנהוג היום. גישה זו נסמכת היסטורית כמנהג דתי, סמלי וערכי, וגם היא מוגדרת היום בחוק. על פי ההלכה הדתית, החוקים האלו נוצרו כדי למנוע את חילול השבת. זה קל מאוד לחלק רחב מהציבור לראות את שמירת השבת כמשהו זניח ופרימיטיבי. לכל אחד יש את האינטרס, ההנאה ביום החופשי, אינטרס הרווח כבעלי עסקים, וקלות הדעת בלהבין מהי מסורת, מהי לאומנות, וכיצד היא מחזיקה את המדינה. הרי אני לא מוגבל מבחינה דתית לבחור בכל מה שארצה, וגם לא מוגבל ללכת בכיוון העדר. במיוחד כאשר אני התגוררתי וחייתי בארץ אחרת מנותק ורחוק מהסביבה היהודית ועדיין אני רואה בכך חשיבות חשיבות רבה אז תהיו בטוחים שאם אני בוחר כך אז הבנתי שיש לכך סיבה אה, גדולה וטובה לגבי הנוצרים והמוסלמים שחיים כאן יום השבת הוא יום מנוחה גם עבורם אולי לא מבחינה איכית וסמלית אה, אבל Uh, מבחינה סוציאליסטית יש להם יום מנוחה בשבוע בו הם נחים תראו כבר מצאתי יתרון uh, למעט העובדים הזרים שחיים כאן שבחוק יש להם את האפשרות לבחור את יום המנוחה שלהם בין אם זה יום ראשון או יום אחר על פי הדת שלהם אז בדיוק כפי שלא ישנו עבור יהודים את יום ראשון ליום השבת בארצות אחרות, אז כך גם לא יעשו זאת בישראל כמדינת הלאום של העם היהודי. לכן חוק זה מתיישר בצורה שווה והוגנת יחד עם עקרונותיה של מדינת ישראל. אגב, אתם יודעים שקרן הקיימת לישראל היא כללה בעבר בהסכם החכירה שלה סעיף האוסר על כל שימוש בקרקע בימי שבת ובחגי ישראל עד שבית המשפט העליון ביטל את הסעיף הזה. וגם כאן אנחנו רואים התערבות של בית משפט העליון ובית דין גבוה לצדק שהוא מבטל דברים אה, וחוקים אה, שהם בסיס לאומי למדינת ישראל. מפלגת הליכוד לא התייחסה במצע שלה לגבי התחבורה הציבורית בשבת ושמירת השבת אה, כפי שאני יודע. אך מפלגת הציונות הדתית, ש"ס ויהדות התורה הצהירו את כוונתם לשמור על קדושת השבת, לאסור פתיחת עסקים בשבת ולמנוע את הפעלת התחבורה הציבורית בשבת. וזו בדיוק הסיבה שאנחנו צריכים את האיזון הנכון ולא רק רוב במפלגה אחת בשלטון. במפלגת יש עתיד יאיר לפיד ומפלגת המחנה הממלכתי בני גנץ מאמינים כי יש לשמור חלקית על שמירת השבת ולאפשר זאת בערים מסוימות מפלגת העבודה מרב מיכאלי ומפלגת אה, מרץ אה, של זהבה גלאון בכלל רוצים לעשות זאת ברמה ארצית ולפתוח ברמה כוללת את התחבורה והעסקים בשבת הם בהחלט לא נמצאים ברמת ההבנה הדרושה לקיום המדינה דבר לא פחות חשוב מהתחבורה הציבורית בשבת הוא שיפור הנגישות של התחבורה הציבורית הקיימת. מדינה בגודל כמו ישראל צריכה להיות מרושתת ברכבת מהקצה הדרומי עד לקצה הצפוני שלה, מאילת אל מטולה. ואם אי אפשר עד מטולה אז אפשר גם רכבת עד קריית שמונה. זה גם טוב. רכבת ארצית יכולה להוביל לקדמה לא רק עבור התחבורה הציבורית אלא גם עבור הובלת מס, מסע ומטען שיקטינו את נפח המשאיות על כבישי ישראל, ובכך יובילו גם לכמה דברים שהם טובים, ביניהם ירידה בתאונות הדרכים, בזיהום האוויר, ובהוזלה של עלות השינוע. עם זאת, ייתכן כי להקמת קו הרכבת יהיו השלכות סביבתיות ועלות הקמה גבוהה. ייתכן שבעתיד יהיו חלופות שהן טובות יותר, כמו משאיות חשמליות, ואוטונומיות שהם גם יפחיתו את זיהום האוויר וגם יפחיתו את טעויות האנוש ותאונות הדרכים. משפט, שלטון ורווחה. בתחום המשפטי הפוליטיקאים הצעירים וחסרי הניסיון הצהירו במצע המפלגה שלהם כי הם הולכים לבטל את האגרות על תביעות ייצוגיות. וזה פשוט שטות אחת גדולה. פטור כזה יכול להוביל לריבוי תביעות שרובם ככל הנראה יהיו חסרות עניין, מה שיגביר את העומס על המערכת המשפטית ויגדיל את ההוצאות הכספיות שתישא הקופה הציבורית. נושא נוסף הוא האם ישראל צריכה להיות מדינה הנוטה להיות סוציאליסטית, משמע מדינת רווחה, או יותר קפיטליסטית. אני חושב שצריך את האיזון הנכון בין השניים, את החופש הכלכלי לצד מערכת רווחה שהיא טובה, ארה״ב לדוגמה כמעצמה קפיטליסטית ניכר כי יש חוסרים רבים בה שהגדול בין, ביניהם הוא מערכת הבריאות. המפלגות הדתיות נוטות להיות יותר סוציאליסטיות וללא האיזון הנכון זה לא בהכרח דבר שיהיה נכון עבור המדינה ועבור התושבים שלה. בתחילת דרכה אפשר לומר שבהחלט מדינת ישראל נטתה יותר להיות סוציאליסטית עם תנועות הקיבוצים אבל זה השתנה וכיום אפשר לומר שהיא מכילה את שניהם במקביל, כמו רוב המדינות בעולם, שמתקיימות על מסחר השוק החופשי, לצד מערכת סוציאליסטית, ביטוח לאומי, קופות החולים ועוד. אני חושב שצריך לשמור על המאזן ברובו כפי שהוא היום, ועם זאת להציב בחשיבות בשיפור מערכת הבריאות הציבורית. המפלגות שטוענות שיילחמו בשחיתות בסופו של דבר לא מציגות שום אינטרס ציבורי בתוכנית שלהם שהולכת להועיל לציבור ושום פתרון מעשי שמבדל אותה מהמפלגות האחרות. מפלגת יש עתיד טוענת המדינה שייכת למעמד הביניים. והאם אותם פוליטיקאים הנמצאים במפלגה האם הם משתייכים למעמד הביניים? ברור שלא. האם שקיפות לא אמורה להיות חלק מתוכנית זו? אם כך, מדוע יאיר לפיד העומד בראש המפלגה, מתנגד לחוק לשקיפות הצהרות ההון של הפוליטיקאים? מפלגת הציונות הדתית הבטיחה כי תפעל לחיסכון בבירוקרטיה ואיעול השירות עבור האזרח. שלום וביטחון. יש לזכור כי שלום הוא דבר זמני ולא מובטח. שום הסכם לא יוכל להבטיח שלום תמידי. המציאות היא שמלחמות הן דבר בלתי צפוי ובלתי נמנע ואף אחד לא מנצח במלחמה. בכל מלחמה יש הפסד. השאלה היא מהו ההפסד? יש חלק בציבור שטוען כי יש להפחיד בתקציב הביטחון של המדינה ולייעל אותו לדברים אחרים. אז לגבי כך, אלו דברים שנמצאים בחלומות ולא במציאות, קיים מרוץ חימוש שלא ניתן להתעלם ממנו, והדרך היחידה היא אה, השלמת הפערים מול אלו שצוברים אויבינו, הפוטנציאלים. אני חושב שהתקציב לביטחון הוא לא מספיק וצריך להגדיל אותו ככל האפשר על פי האיומים העתידיים שנשקפים למדינתנו ועל פי היכולת הכלכלית שמתאפשרת לנו. זה הדבר שמבטיח את קיומה של המדינה, מה שכן צריך לעשות זה ייעול התקציב הביטחוני ומיקוד אה, של כוח האדם של הצבא לתפקידים צבאיים וקרביים. דיברו בעבר רבות על פרשת הצוללות וכמה הן היו מיותרות, מה שבטוח מיותרות הן לא. הצבא המצרי בנה בצורה מואצת ומהירה את אחת המעצמות הצבאיות החזקות והגדולות במזרח התיכון? אתם צריכים להבין, אפילו אם ישראל תכרוש עוד שלושה מהצוללות האלו, אז זה לא יהיה מספיק. אנחנו צריכים להעצים את חיל הים הישראלי, לרכוש נושאת מסוקים, נושאת מטוסים, להגדיל את מספר כלי השיט, וזאת כדי לעמוד בפני כל אתגר עתידי שיוצב על ידי המדינות השכנות. וכל זאת מעבר לשמירה על העליונות האווירית של חיל האוויר הישראלי. בנוסף לביטחון המדיני, יש צורך לטפל בביטחון האזרחי הפנימי, וזה כולל את הגברת עקיפת החוק וטיפול בארגוני הפשיעה. גם לחברה הערבית יש צורך מובהק שנושא זה ייפתר למען ביטחונם האישי. אני בטוח שבנושא הביטחוני, ללא הספק יהיה אפשר לסמוך על בנימין נתניהו, שהוא בעל הידע והניסיון הצבאי, המדיני ו... הכלכלי הוא המועמד שיכול להבטיח כי ישראל תשמור על מעמדה העולמי, ישמור על שטחי המדינה וגם יפעל בצורה המיטבית כנגד האיום האיראני. מועמדים אחרים כמו איתמר בן גביר וסמוטריץ מהציונות הדתית אכן מציגים אידיאולוגיה לאומנית אך נראה שמתעלמים מיחסי חוץ בין מדיניים וכיצד ישראל מתנהלת בזירה העולמית ולא רק הפנימית שלה. אבל אל תמהרו לפסול אף אחד, עדיין אנחנו צריכים את האיזון התקין והנכון, את תגובת הנגד שנדרשת אה, מול המפלגות שבוחרות ללכת כנגד קיום המדינה. ורוב המפלגות האחרות שנותרו יציבו בסיכון את ביטחונה של מדינת ישראל, חלקן מתנגדות לקיומה, כמו המפלגות הערביות, והשאר בכלל לא מעניין אותם הביטחון, הם בכלל מתמקדים ביוקר המחיה ובדברים אחרים. לא הגיוני לבחור במישהו שיוצא כנגד החיילים של הצבא, של מדינתו, וכלל לא הגיוני לבחור במישהו שלא מאמין בזכות הקיום של המדינה בו חי. חוק הלאום וההלכה היהודית ישראל היא מדינת הלאום היהודי. אסור לנו לשכוח זאת. כי אם נפריד את המדינה מהדת, אז בשביל מה היה צריך מדינה מלכתחילה? מדוע היה צריך להביא לכאן יהודים מארצות שונות ותרבויות שונות ולספוג בהקמתה אבדות גדולות? מדובר על יהודים שקיפחו את חייהם בשביל זה, משפחות, גברים, נשים, שוויתרו על עצמם. ויתרו על משרות ועל נכסים ועל חיים שלמים שהיו להם, רק כדי להקים את המדינה הזאת. אני רואה בחוק הלאום הצהרה רשמית של ישראל על היותה מדינת הלאום של העם היהודי. רוב החוקים עצמם כבר היו קיימים קודם כחוק יסוד. לכן זהו חוק חשוב. והכרחי שכל התושבים אמורים להסכים איתו. זהו בסיס חשוב מאוד למדינת ישראל. הרי בלי הלאום היהודי, לישראל אין לאום אתני, ובטח שהיא לא תוכל להתקיים על בסיס הלאום המדיני. זהו חוק שיוצר לאומנות אמיתית, ובכלל לא ברור מדוע היו לו מתנגדים. כיצד אנשים בממשלה שהם תושביה ואזרחיה של מדינת ישראל לא יכולים להסכים עם הצהרה בסיסית שמדינת ישראל היא מדינת הלאום היהודי. חוק המגדיר את מעמד דגל ישראל, את ההמנון, את לוח השנה העברי, את החגים בישראל ואת השפה העברית. זוהי כוחה של מדינה. בלי זהות אידיאולוגית אין עתיד למדינה. במיוחד כאשר עומדים מנגד מדינות אויב עם אידיאולוגיה קיצונית הנורידת את קיום המדינה ואת זכותם של היהודים לארץ ישראל. להם יש שפה, להם יש לאום, ולא רק לאום עצמאי, יש להם לאום משותף. כמו שאמר נשיא מצאי עבד אל נאסר, האומה הערבית, אל אום אל ערבייה. שימו לב שבניגוד לארדואן שחותר לאסלאמיזציה מובהקת, החזון שהוביל את, את גמל עבד אל נאסר, הנשיא המצרי שהיה אז הוא לאומיות ערבית כפי שהוא כינה אותה אל אום אל ערבייה החזון שלו הייתה לאחד את הארצות הערביות לאומה אחת ערבית מאוחדת גם אם לבנון היא מדינה נוצרית היא עדיין מדינה ערבית לכן כאשר מדברים על לאום לא בהכרח מדובר על דת אבל באומה הערבית ברור שבסופו של דבר האסלאם הוא הדת המרכזית השולטת שתוביל על כל דת אחרת. צריך למוגג את החלום הפלסטיני. לא ייתכן כי ערבי ישראל ימשוכו לפנטז על מדינה פלסטינית. לא צריך לקבל זאת ולא צריך לאפשר זאת. אם הם בעלי תעודת זהות ישראלית, אין לאום או מדינה פלסטינית ולא אפשרי מבחינה הגיונית אה, לאפשר לאומנות מסוג זה. הלאום הפלסטיני שלהם התבטל ברגע שבחרו באזרחות ישראלית. יש גם ערבים שתומכים בחוק הלאום ומרוצים ממנו. פשאדי חלול, יושב ראש העמותה הארמית נוצרית בישראל, הוא בעד חוק הלאום והוא פועל למען מסע הסברה למען מדינת ישראל. למי שממהר להגיב באי הסכמה על דבריי, יהיה מוזמן לקרוא עליי ולהבין את הקשר ההיסטורי שלי לשפה הערבית. בהיבט התרבותי אני נמצא בנקודת הרגש העילאית של התרבות והשפה הערבית. לא יכולים לצאת כנגד מי שהוא עצמו איבד את התרבות שלו ובחר להקריב זאת למען עתיד מדינתו. אתן לכם דוגמה. יוון זוהי מדינה נוצרית אורתודוקסית בעלת רוב נוצרי שהלכתה מושפעת מדתה. בדיוק כמו שבכל המדינות הערביות המבוססות על חוקי האסלאם אז בדיוק כפי שיהודי לא קובע שם חג דתי כחג לאומי אז גם כאן זוהי מדינה יהודית בה יש רוב יהודי ועיקר הלכתה וגם חוקיה התבססו על היהדות. וכמדינה היהודית היחידה אני חושב שיש בכך היגיון רב וצדק הוגן כלפי כולם. אל תשוו את ארצות הברית כמעצמת לאום פוליטית למדינת ישראל שהיא נוסדה על עיקרון מדינת הלאום היהודי. בכלל אם הזכרנו דת אז גם בארצות הברית אין ספק שכוחות המוסר הפועלים בה נובעים מהבסיס הדתי כמו המוטו הכולל In God We Trust אך כיום גם שם הולכים ונהיים חילוניים, הדת נמצאת בסכנה וזה משאיר מקום בעייתי לדתות קיצוניות אחרות. העדפת הלאום על פני לאום של אחר היא לאומנות וזהו מצב טבעי לחלוטין בדיוק כפי שאני אגביל זו למוזיקה ולקשר הבלתי נפרד שלה משפה ותרבות זוהי חשיבה אתנוצנטרית לא מדובר באי יכולת לקבל את תרבותו של אחר אלא שימור תרבות שהיא קיימת מהשפעה של תרבות זרה וככה אני רואה זאת וזאת החשיבה שלי גם כמוזיקאי לסיכום המועמד הראוי לרשות הממשלה לאחר שסקרתי את הדברים החשובים והעיקריים הדורשים מכל מפלגה ומועמד ראינו כי הליכוד בראשות בנימין נתניהו עונה על רוב הנושאים אותם סקרתי יחד עם מפלגת הציונות הדתית שמשלימה את הדברים החסרים ונותנת בסיס יציב עבור קיום העקרונות הבסיסיים לעתידה של מדינת ישראל. המועמד הראוי להיות ראש ממשלה הוא אדם מכובד הניתן להערצה עם ידע וניסיון פוליטי, צבאי, מדיני אדם אינטלקטואל עם ידע נרחב בהיסטוריה המקומית והעולמית, בדת היהודית ובעל האידיאולוגיה הלאומונית הנכונה. אה, כזה שיכול לקבל השקפת עולם העולמית, ליצור קשרים מדיניים, אבל עדיין לא לשכוח על בסיס מה קמה המדינה הזו. ולאחר סקירה מקיפה של כל המועמדים, האחד שאני רואה שבאמת ראוי לכך, אה, נכון לעכשיו, הוא בנימין נתניהו. אני רואה בו כמנהיג אחראי, רהוט ומכובד שמייצג את מדינת ישראל בצורה הנכונה והתחלתי מנקודת מבט מאוד ניטרלית כך שאני לא רואה זאת כדעה אלא כברירה הגיונית ונכונה עבור מדינתנו לטובתם של כולם החיים בה. אם אתם חושבים בצורה אחרת אתם מוזמנים לכתוב בתגובות מדוע אתם חושבים כך בצורה יפה ומכובדת. אתם מוזמנים גם להירשם לערוץ שלי ולהתעדכן בסרטונים שאני מעלה אז אני מקווה שאתם תעשו את הבחירה הנכונה בבחירות ונתראה בסרטונים הבאים